אנחנו 74 שנה פה. אף פעם לא לימדו אותנו מה באמת עברו אבות שלנו בשואה. אף פעם לא לימדו אותנו את זה מתוך ללמוד מוסר. אנשים לא יודעים מלבן. בשואה היו רגעים שלפעמים אני אומר לעצמי, איזה בושה זה בשבילנו. שאנחנו היום עוברים, גם אני עובר, מי לא עובר? יש אחד שלא עובר? ואני אומר, מה הם עברו? והם מסתכלים למעלה. אנחנו איך שטיפה עוברים, בועטים בלמעלה. שם מסתכלים למטה. היו אנשים בשואה, אני סיפרתי את זה כמה פעמים. אני לא רוצה פה להגיד לכם, זה לא השיעור שלי, כי אני הכנתי שיעור נטו אמונה. אבל אני רוצה שתדעו שהיו אנשים שבפנים לקחו את הנשים שלהם ואנסו להם אותם. לקחו את הבנות ואנסו להם מול הפנים שלהם. לקחו אבא ואמרו לו, לא, בכלל לא נפגע. אתה תראה איך אנחנו יורים בילדים שלך, אחרי זה יבוא תורך. אתה בטח כבר לבד תיקח את הרוב ותראה בעצמך. מנגלה לא רק שעשה ניסויים באנשים, אנשים חושבים שומעים מנגלה עשה ניסויים. מנגלה היה משתיל גידולים בתוך גוף של יהודי לראות איך הוא מתמודד איתו. דברים שהאוזן לא יכולה לשמוע, עין לא יודע איך היא ראתה. ואנשים עברו את זה, מאיר. סיפרתי את זה בהרבה הרבה פעמים שלי בימים האלה, אני אספר לכם גם את זה כאן. יש את הרב יואל מסתמר, הקודש קודשים. הוא בנה את הקהילה שלו אחרי השואה באמריקה. הוא שהיו באים אליו סן לבקש ברכה, הוא היה אומר לו, אל תבקש ממני. אבל אתה קודש קודשים, הרב יואל. קודש קודשים, הרב מסתמר. זה לא היום מה שזה היום, זה אחיינים וזה... הרב יואל קודש היה. ברך אותי, היום אומרים לו. היום אומר לו, אוהל אירן. לא, דין, אני לא יכול לברך. למה? הוא אומר, אתה רוצה שיברכו אותך? אתה רוצה ברכה? למה אתה צריך ברכה? למה אתה צריך ברכה? מה חסר לך? אומר הבן שלי במצב נפל על הראש. אתמול בלילה נפל על הראש. הרופאים אמרו שאם לא ינס, יהיה לו כמה שעות, הוא לא ישרוד. הרב יואל אמר לו, אני יכול לברך אותך, אני לא בטוח שזה יעזור. אתה רוצה שבטוח זה יעזור? כן. הוא אומר, תלך על הבוקר לבית הכנסת. ושאנשים בבוקר בית כנסת מורידים את השרוול שלהם והולכים להניח תפילין כמו כל יהודי בבוקר, אז תחפש למי יש מספר על היד. אמר לו, ואם מצאת למישהו מספר על היד, גש אליו, תגיד לו, ברכה, תברך אותי. תן לו את השם של הילד, תגיד לו שיברך. אמר לו, למה? אמר לו, שאלת אותי, ביקשת ממני? תתי חצה. מספר הרב מסתמר, האיש הזה הלך יום, יומיים, שלוש, לא מוצא מישהו עם קעקוע של מספר. אמר לו, טוב, הילד הזה בינתיים בנס נשאר, הרופאים אומרים, נס שהוא בכלל חי, ברך אותי. אמר לו, אני אברך, זה לא בטוח יעזור. אמר לו, תמסור נפש, תתפלל שתמצא, לך. לך, אתה לא תצטער, לך. אותו איש יצא באותו לילה, בבוקר, לא ישן, בבוקר הלך בית כנסת, מגיע לתפילת שחרית, פתאום הוא רואה שמי, אמר לו, תסתכל רק על זקנים. הוא רואה שזקן עם קרקוע ליד, מספרים 4-8-8-2-7-1. אמר לו, סליחה, צדיק, אתה יכול לברך אותי? אמר לו, אני אברך אותך? מי אני שיברך אותך? הוא אומר לו, הרב מסתמר אמר, אם אני אמצא מישהו עם מספר על היד, שיברך אותי. אמר לו, אני אדם פשוט. אמר לו, הרב מסתמר אמר, אומר, אם הרב יואל אמר, אני אברך. מה לברך? אומר, את הבן שלי שיצא מכלל סכנה, ויחזור לחיים טובים לשלום ורפואה שלמה. מה השם? אמר לו, משה בן דוד. אמר לו, מי שברך אותנו אברהם, יצחק ויעקב, יברך את משה בן דוד, בכל הברכות שבתורה, רפואה וחיים, אמן. תודה, נשק אותו, אמרו, עם הקעקוע לא הבין. חזר לרב מסתמר. אמר לו, רבנו, מצאתי אותו, בירך אותי. אמר לו, יופי, לך לבית חולים, קח את הילד הביתה. רבנו, מה? שאלת? לך הביתה, בית חולים, קח את הילד הביתה, בריא זה. הגיע לבית חולים, פותח את הדלת של הבית חולים, פותח את זה, מגיע. הילד אומר לו, אבא,
נשיקות, חיבוקים, לקחת הילד הביתה, בדרך הביתה נכנס לרב מסתמר. אומר לו, רב, זה הילד! נו, ברוך השם, אמרתי לך, קח אותו הביתה. אומר לו, רבנו, תגיד לי איזה שם קודש, מה עשית? מה היה המהלך? אומר לו, לא עשיתי כלום. לא, רבנו, די, מה עשית? אמר לו, בין, נשבעתי כלום. אמר לו, אז איך? אמר לו, תדע לך. אתה קיבלת ברכה מיהודי, לא פשוט. אמר לו, אמר, מה יש ביהודי הזה? אמר לו, אין ביהודי הזה כלום. אבל יהודי שעבר שואה, ועדיין בבוקר אומר לקדוש ברוך הוא, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד עם תפילין, זה יהודי הכי גדול שיש בעולם. והברכה שלו יותר מכל הברכות של כולם. הוא עבר שואה, והוא עדיין מתפלל, והוא עדיין עם תפילין על הקעקוע של המספר. אחד כזה שחי בכזו אמונה, זה הברכה שלו יותר גדולה משל כל הרבנים בעולם. אבל אתם יודעים מה השאלה שאל אותו, המשמש שלו, יש לו עוזר לרבי סדמר. אמר לו, רבנו, גם אתה עברת בשואה. למה אתה לא בירכת אותו? הוא אומר, כי אני הרב מסתמר. אם הייתי מברך אותו, הוא לא היה מבין כמה הגדולה של מי שעבר, והוא קטן, הוא גדול. לכן שלחתי אותו למי שעבר, והוא לא רב.